עכשיו כבר אפשר להגדיר את השיטפונות באירופה כקטסטרופה, השיטפונות הקשים ביותר שידעה היבשת. בפראג נלחמים כדי להציל את אוצרות התרבות העתיקים, שפשוט טובעים בזה אחר זה בנחשולי המים. על אירופה המוצפת, שלמה רז. העיר דרזדן שוב בסכנת חורבן. 57 שנים אחרי שמפציצי בעלות הברית כמעט מחקו אותה, מאיימים עכשיו זרמי המים האדירים לשטוף אותה מעל פני האדמה. שבעה בני אדם טבעו עד כה בדרזדן ועוד ארבעה נעדרים, ובכך עולה לכמעט 90 מספר ההרוגים מהשיטפונות ברוסיה, רומניה, אוסטריה, סלובקיה וכמובן צ'כיה. פראג, אחת הערים היפות ביותר בעולם, נלחמת להציל מהמים את זכיות החמדה שלה. יש הקר שומם, הצבא שומר עליו עם שריוניות מסביב, וכל החפץ שעלול להתקרב אליו פוצץ, ואחד כזה פוצץ לפני יומיים, שהיה מין מיכל גדול שעלול היה לפגוע ביסודות הגשר. בינתיים הוא עומד על תילוג. 2,000 תיירים מישראל נמצאים בימים אלה בפראג. רבים מהם הגיעו לשם לבקר ברובע היהודי העתיק, שזרמי המים העזים מאיימים עכשיו על עצם קיומו. וגם הפיל קדיר מגן החיות בפראג ייזכר כאחד מקורבנות השיטפון שהציף את העיר. עובדי גן החיות נאלצו להרוג את הפיל לפני שהטבע במים הגויים, אחרי שלא הצליחו לחלץ אותו בזמן. עכשיו לפוליטיקה, מצטרפים נוספים לתמיכה במצנע, רינה מצליח. כתבתנו מוסרת שיצחק בן אהרון, מוותיקי מפלגת העבודה, שפרש ממנה לפני כמה חודשים, הודיע שהוא חוזר אליה בזכותו של מצנע, בו תומך גם ראש עיריית באר שבע יעקב טרנר, וגם ש"ס מתכוננת לבחירות ועושה מאמץ מיוחד לגייס קולות בבחירות בקרב המתנחלים. כתבתנו רינה מצליח מוסרת כי לטובת העניין, אחרי היעדרות של 10 שנים, הגיע היום הרב עובדיה יוסף לביקור בעמנואל, ביקור מעבר לקו הירוק. זכייתו של אלכס אברבוך במדליית זהב באליפות אירופה תסייע לו אולי יותר מבעבר בהשגת חסויות ותמיכה, אבל בישראל יש עוד ספורטאים, עולים חדשים המוגדרים כמצטיינים ומשוועים לעזרה. יגאל רביד פגש היום שניים מהם. רגע השיא של אירנה לנסקי, ילידת אוקראינה, אחרי 3 שנים בישראל. היא מחזיקה כעת בתואר הכפול של אלופת המדינה בריצת משוכות ל-100 מטרים ו-200 מטרים. גם נאור גרין הוא אתלט מצטיין, 46 שניות וקצת, זה השיא הישראלי הטוב ביותר בכל הזמנים לריצת 400 מטרים לגברים. אלא שזוהי עבודה קשה, יום-יום, ערב-ערב, עם הרבה תסכול בצידה. We have to work. And this year, I sacrificed a year without working. I come out here, 10 in the morning, train 3 hours, come back in the evening, train again, so I didn't have any time to work. So it left me financially on my behind. שעת צהריים, 33 מעלות, 70% לחות, אירנה ונאור לבד על המסלול, בלי הנחות, בלי מאמן בשטח, בלי להבין זה את שפתו של זו, ובלי ברירה, הם נעזרים אחד בשני. It comes to a point where when you start appealing, they say you're a nudnik and you don't have any tots out. I get my score from Maccabi, זה 2,000 שקל לחודש. וכך במרוץ שבין 2,000 שקל לתוצאות עוזב נאור את המגרש ונוסע לעבודתו כמאמן כושר אישי. אף אחד לא יודע שם שזהו אלוף הארץ. אירנה אמנם לא עובדת, אבל את המחיר משלמת משפחתה. היא, בעלה וביתה חיים עם משפחה נוספת בדירת 3 חדרים ברמת גן, ובכל זאת מוצאים מקום של כבוד להישגים שלה. У меня получают 1800 шекелей с клуба, которых я не получала уже 2 месяца. НКСФ. באיגוד האתלטיקה אומרים לנו היום שתקציבם $500,000 בשנה. משרד הספורט אומר שהוא מעניק תמיכה לספורטאים ב5 מיליון שקלים. עוד 5 מיליון מתוקצבים עבור מחנות אימונים ותחרויות בחוץ לארץ. זה 10 מיליון שקלים שאירנה ונאור לא ממש רואים. I'll find some other type of sponsor, but I'm not going to stop running in Israel. I'm not going to leave.
אילת מזכירה בימים אלה שנים אחרות, טובות יותר. בעיר אלפי תיירים צרפתים, רובם הגיעו בזכות הקהילה היהודית בצרפת שנרתמה למען התיירות בישראל. כתבתם של אופר סער וסגי בשן. השפה הצרפתית תשלוט הקיץ בחופיה של אילת. אלפי תיירים יהודים מצרפת החלו להגיע השבוע לעיר הנופש הדרומית. עיריית אילת והקהילות היהודיות בצרפת נרתמו למטרה משותפת. אנחנו פה כדי להראות שאנחנו, אוקיי, יש מלחמה בישראל, ואנחנו בחופשה פה, וזה כיף מאוד. 6,000 תיירים מכל רחבי צרפת הגיעו לאילת. הכמות העצומה הזו במיוחד בימים אלה התאפשרה הודות לכך שהקהילות היהודיות מימנו מחצית מעלות השהייה כאן. אם הבעיה של משפחות בצרפת זה לפי הכסף בשביל לבוא לארץ, אנחנו צריכים לעזור אותם, לתת להם כסף מה שצריך בשביל שהם, גם הם, יכולים לבוא לארץ. התמונות שפתחו פעמים רבות את מהדורות החדשות גם בצרפת לא הקלו את מלאכת הבאת התיירים. וכשקבוצה כל כך גדולה מגיעה מהמדינה שידועה במטבח האיכותי וביין משובח, השפים הישראלים נערכים לאתגר. קוסקוס ופריקסה ובשר על האש וסלטים מעניינים. ואילת אינה תחליף היחיד לריביירה הצרפתית. היעדים לקבוצות הבאות שיגיעו כבר נבחרו, חדרה, נתניה וירושלים. אבקנסט, כן. וי, החום היום קצת, אני לא יודע אם הרגש, קצת רוח, קצת עננים, אבל מחר בבוקר, בשישי בבוקר, 6-7 בבוקר,